ברוכים הבאים לפרויקטון מספר 4 ואחרון בתורת הזרימה. בפרויקט זה נדגים את אפקט מגנוס. מטרת הניסוי היא למצוא ביטוי לכוח מגנוס הפועל על סקטבורד ועליו גליל מסתובב. את הביטוי לכוח זה נחשב בעזרת החוק השני של ניוטון, כלומר, סכום הכוחות על הגוף שווים לשינוי בתנע שלו. לפני שנתחיל, קצת רקע תיאורטי. כאשר גוף מסתובב בזרימה מציפה, ולפי תנאי אי החלקה על גבי הגוף, אנו מקבלים הפרש מהירויות בין צידי הגוף המסתובב. לפי משוואת ברנולי, קיים יחס בין המהירות והלחץ, ולכן ככל שהמהירות קטנה, הלחץ עולה. הפרש הלחצים יוצר כוח בכיוון הניצב לזרימה המציפה. לפי החוק השני של ניוטון, נקשור בין כוח מגנוס לבין התאוצה הקווית של הסקטבורד. הנחות לניסוי. נניח שהתנאים לזרימה פוטנציאלית מתקיימים. כמו כן, התאוצה הינה בכיוון המהירות בלבד, מהירות האוויר מהמפוח ומהירות הסיבוב של הגליל קבועים לאורך כל הניסוי. כוח החיכוך קבוע שיוצר תאוצה קבועה. כעת נחשב את הכוח הפועל על הסקטבורד. כוח מגנוס נתון על ידי הביטוי הבא. נחשב את כל אחד מהאיברים בביטוי. את המהירות הזוויתית נמצא על ידי מעקב אחרי נקודה בגליל וניתוח סרטון בהילוך איטי. את מהירות הזרימה המציפה נחשב על ידי נתוני היצרן של המפוח. הספיקה הנפחית עבור סוללה מלאה במתח של 18 וולט היא 5 קוב אוויר לדקה. נחלק את הספיקה הנפחית בשטח החתך של צינור היציאה מהמפוח כדי לקבל את מהירות הזרימה המציפה. לבסוף, נכפול בממדי הגליל כדי להפוך את הביטוי מהפרש לחצים לכוח. על מנת להבטיח החלקה מינימלית של הזורם על גבי המשטח, השתמשנו בחומר מחוספס על גבי הגליל. כעת נמדוד את תאוצת הסקטבורד הנגרמת מהחיכוך. נשתמש בתוכנת מעקב ממוחשבת ונמצא כי כוח החיכוך עם הרצפה הפועל על הגלגלים הוא 1.2 ניוטון. נסכום את כלל הכוחות הפועלים בכיוון האופקי. נחלק את הכוחות במסת הגוף ונמצא כי תאוצת הגוף התיאורטית היא 2.3 מטר לשנייה בריבוע. כעת נצפה בניסוי. נשים לב שפתח היציאה מהמפוח הוא קטן ביחס למרחב. על מנת ליצור זרימה במהירות אחידה, נקדם את המפוח כך שהזרימה המציפה תמיד תהיה ניצבת לכיוון התקדמות הגליל. על ידי חישוב בתוכנת המעקב, נקבל כי תאוצת הגוף הייתה ברגע השיא שלה 0.15 מטר לשנייה בריבוע. ניתוח התוצאות. ניתן לראות כי קיים הבדל גדול בין חישוב התאוצה התיאורטית לבין התאוצה בפועל. הבדל זה ככל הנראה נגרם כתוצאה ממספר גורמים עיקריים. ניתן לראות שהמערכת לא יציבה, דבר אשר יוצר טלטולים ופגיעה בתאוצה הקווית. הזרימה המציפה יוצרת מומנט על הגלגלים. דבר אשר מגדיל את הכוח הנורמלי מהקרקע, ובכך מגדיל את כוח החיכוך. הניסיון ליצור זרימה מציפה אידיאלית לא מתאפשר בגלל פתח צר של המפוח. תודה לכם על שצפיתם בסרטון.